ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב, how are you? ערב טוב. רציתי לשאול אותך שאלה לגבי הנושא של אבולוציה. כן. תראה, אני ראיתי בטלוויזיה, כן, לפני מספר חודשים, פרופסור שהראה גולגולות של בני אדם לפני עשרות אלפי שנים, שהם היו שונים מהגולגולות שלנו, של בני הים כיום. הרכסי גבות היו יותר עבים, גדולים, המצח היה יותר קטן. והוא הראה באמת את ההתפתחות של הגולגולות, איך האדם משתנה. אז רציתי לשאול אותך מה אתה אומר לגבי הנושא הזה, ומה הדעה שלך, כאילו איך אתה מסביר את זה. פשוט מאוד, זה היה בהתחלה סיני, שעבר אחר כך לאפריקה, גבות שלו נהיו עבות והוא מת. אבל זה לא, זה בכל מיני ארצות, תראו את זה בכל מיני מקומות. סינים נוסעים לכל מקום, ואפריקאים נמצאים בכל מקום. לא, אני לא מקבל את התשובה הזאת. למה אתה לא מקבל? איך אתה יכול להסיק שזה סיני? איך אתה יכול להסיק שזה בן אדם שהתפתח? יש ממצאים, בדיקות. גם אני, זה הממצאים שלי. כל אחד והממצאים שלו. אבל אם העולם קיים רק 6,000 שנה, אז איך הוא מוצא גולגולת מלפני עשרות אלפי שנים? אבל היום הבן אדם ממוצע, גולגולת של השונה, לא משנה, סיני או... מה זה גולגולת שונה? תקשיב. אתה הולך לסין, זה גולגולת אחרת. אתה הולך לאפריקה, זה גולגולת אחרת. אתה הולך לאירופה ונורווגיה, זה אחרת. אתה הולך לתימן, זה אחרת. אתה הולך לספרד, זה אחרת. אתה הולך לאסקימוסים, זה אחרת. היום בעולם יש 6 מיליארד גולגולות שונות. אתה התפתחת מהאבולוציה, בסדר? אוקיי. וגם אני התפתחתי, כן? אוקיי. וכל האנשים פה התפתחו. תסתכל על הגולגולות של כולם, שונים או לא שונים? אני לא רואה... שונים או לא שונים? פחות או יותר, לכולם נראים אותו דבר. בחיית. לא בפנים. זה הגולגולת. אבל אני אומר לך שיראו... שואל אותך שאלה, הגולגולות פה שונות או לא? אם התפתחנו מהאבולוציה, והאבולוציה מתקנת את עצמה כל הזמן, והיא משתנה כל פעם לשפר את עצמה, למה אין לנו אותם גולגולות כולם? כי השתפרנו כולנו, לא? זה תהליך אבולוציוני. למה אנחנו לא נראים אותו דבר, אותו גובה, אותו נפח? למה אנחנו לא התפתחנו אותו דבר? כי האבולוציה זה מכנה משותף לכל המתפתחים. מה קרה? ולמה כמה נשארו קופים עדיין? למה הם לא התפתחו, נתקעו בגן חיות? אני לא יודע. אתה לא יודע? גם הם לא יודעים. אין מענה. גם הם לא יודעים. טוב, תודה רבה. עוד שאלה אני אשאל אותך. לך על זה. או, כמה אוזניים יש לך? כמה שאני יודע, שתיים. ולמה אתה צריך שתיים אם אתה שומע באחת? האבולוציה דאגה שיהיה לך שתיים. האבולוציה דאגה שיהיה לך שתיים. כמה עיניים יש לך? שתיים. שתיים. עם אחת אתה גם רואה? כן. למה היא דאגה לך שיהיה שתיים? שיעזור לי, מה? לראות למרחב. נחירים, כמה יש לך? שתיים. לא מספיק אף כמו פיל אחד? איך אני אריח את האנשים פה? הוא מריח יותר טוב ממך. הוא גם סוחב עם הערכה. עכשיו אני שואל אותך שאלה, אם האבולוציה עשתה לך 2-2-2, למה את הפי עשתה לך מחולק לשתיים? שזה גם דיבור וגם אכילה. אני שואל אותך. כי אין אבולוציה. Do you understand? I understand. Thank you. Thank you. Bye.